אתם מאזינים לפודקאסט, להקשיב למצליחנים, בהנחיית אלעד אדר. טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, מה שלומך אפרים? בוקר טוב אלעד. איזה כיף שאתה איתנו פה בשידור הבוקר. שמח להיות. יפה, אז uh, השבוע uh, היה לי שיעור יומי, בשיעורים היומיים שאני עושה, על uh, מקרה של uh, גירושים. וככה בעקבות כל הדבר הזה, אני חושב שבעסקים לפעמים גם קורה שצריך להתגרש ולכן החלטתי מה שנקרא להביא אלינו היום לשידור גם uh, טוען רבני וגם uh, מישהו שמתעסק בגירושים uh, למחייתו ואני אשמח ככה קצת uh, שתציג את עצמך ואז אנחנו משם uh, מיד נקפוץ לשידור וכמובן נהיה זמינים לשאלות של מי שירצה. אז אם תוכל קצת להציג את עצמך, אני אשמח. אפרים, אפרים לוי עורך דין וטוען רבני, עורך דין לדיני משפחה, למעשה אני עובד אשתי ואני, שנינו עורכי דין ורבנים עובדים ביחד. אנשים לפעמים לא יודעים מה זה בכלל טוען רבני, הם ככה מסתכלים כזה, מה זה איזה רב כזה או משהו, אבל למעשה הטוען רבני זה עורך דין בבית הדין הרבני. ומה זה אומר? Alors, כולנו, גם במגזר הכללי היום, לפי החוק זה המצב, צריך לבדוק אם צריך לשנות אותו או לא. אבל יש שתי ערכאות. בעצם יש ערכאה של בית המשפט לענייני משפחה, ויש ערכאה מקבילה שבעצם כולם עוברים שם, כל מי שמתגרש, גם מהציבור הכללי, זה לא על פי בחירה, אני רוצה בית הדין <עת> או בית המשפט לענייני משפחה. אני לשמחה, אני לא התגרשתי, <עת> <עת> אני נשוי באושר עם חמישה ילדים, אתמול ראיתם ביש... אותם. <עת> <עת> אז אתה אומר שכל מי שמתגרש צריך לעבור בשתי הערכאות? כל מי שמתגרש צריך לעבור בערכאה של בית הדין הרבני. אוקיי. Okay. עכשיו, בית המשפט לענייני משפחה זה ערכאה מקבילה שאפשר לבחור האם אני רוצה להתנהל בבית המשפט לענייני משפחה, או האם אני רוצה, זאת וחלק זאת... מהמקרים. מה כלומר, בוא בו נחלוק את זה ככה. בוודאי כבר אני אצטרך ללכת, נכון, אבל נכ... על... לאזרחי זה בחירה שלי. נכון, עכשיו אני אגיד, אגיד את זה ככה. הגירושין עצמם יהיה בבית הדין הרבני. אוקיי. Okay. כתובה. שזה חלק כמו צ'ק, שאישה מקבלת מבעלה, ובמקרים מסוימים אפשר גם אותה. היום יש עורכי הדין הרבה פעמים אוהבים, אגיד, בואו נוותר, נלך לבית המשפט, כי זה המגרש הנוח להם, כי שם הם מכירים את המשחק, אתם מכירים את החוקים, את החוק האזרחי, את המשפט העברי mm -hmm. שמתנהל בבית הדין הרבני, הם פחות מכירים, ולכן הם מעדיפים להתנהל בבית המשפט לענייני משפחה, אבל הרבה פעמים הלקוחות, בעיקר נשים, הן מפסידות בגלל זה שהן בעצם לא באות, לא, לא תובעות את הכתובה. כתובה זה כסף, אנחנו... היום אנחנו מנהלים על 520 אלף שקל... באמת? Uh, תגיד, תביעה. זה עדיין תופס? אנשים בדיוק, בדיוק. אנשים באמת תובעים את הסכום שיש בכתובה? כן, וזה בדיוק מה שאני אומר, והצגנו גם בערעורים על שחייבו מיליון ומאה אלף אני שקל. אני ראיתי סרטון uh, לאחרונה, אתה יודע, בטיק טוק היום יש המון המון מידע, אתה לא תמיד יודע אם הוא נכון או לא. אחת מעורכות הדין שהציגה שם אומרת שאם אשתך לא טבלה במקווה וביקשת ממנה, משהו כזה, אז הכתובה לא תקפה. אז אני אגיד את זה ככה, קודם כל... צריך שמעת את... על זה? על הסרטון ש... הזה? ראיתי ככה את הסרטון, לא, לא, לא ראיתי את כולו כמובן, אבל ראיתי את הכותרת, שהיא, את הפרסום, את ההתחלה, אבל אני רוצה להגיד את זה ככה, בעצם העניין של הכתובה, כן. זה, כמו שאמרנו, זה התחייבות של בעל לאשתו, ומתי אנחנו פורעים את זה? בגדול, הכלל הוא בעצם מי אשם בגירושין. Okay. אם הבעל הוא אשם, הוא ישלם את הכתובה. Okay. אם האישה אשמה בגירושין, אז היא לא תקבל. וזה בעצם הכלל, כלל אצבע נקרא לזה ככה, האם מקבלים כתובה. מה שבאותו ערכת דין אמרה, בעצם היא אמרה, לא היית במקווה, זאת אומרת שאת פוגעת בנישואין, זאת אומרת אם האדם שומר מצוות, והוא אדם דתי, והוא לא יהיה, לא יקיים יחסים עם אשתו בגלל שהיא לא במקווה, והיא לא הולכת בגללה. אז בעצם היא פוגעת, היא, היא הניסויים, גורמת לפירוק הנישואין, וממילא את לא תקבלי את זה. זאת אומרת, זה יהיה הכלל, זה לא בגלל המקווה לא מקווה, אלא פשוט זה האם, מי גורם לפירוק הנישואין? וכשאנחנו מדברים ככה בקטנה אצל, אצלך, בעצם כל זוג הוא מקים עסק. זה עסק, הבית הזה זה עסק, הבעל משקיע את מה שיש לו, האישה משקיעה את מה שיש לו, בונים ביחד בשותפות עסק. והרבה פעמים אנשים אומרים ככה, מה אני רוצה להתגרש? מה בית הדין פה נתקע לי פה ואומרים לי, אני לא רוצה מה, אני לא יכול לחיות את החיים שלי, אבל בואו נקביל את זה קצת למקום אחר. אני אקים איתך, אשקיע עסק, שותפות מפעל והכל, אנחנו משקיעים את הכל, ואז פתאום בוקר אחד כשהעסק מתחיל להצליח או לא מצליח, זה תלוי, אבל כשהוא מצליח זה פתאום בא... לא בא לי, אני בא לי עכשיו עם השכן יותר להקים את העסק שלי מחדש. זה לא עובד ככה. זה לא פייר. נכון. השקעתי את כל החיים פה, השקענו המון זמן פה, השקענו כסף, השקענו כל, יש ילדים, הכל, פתאום לא בא לי? זה לא הולך ככה, לא בא לי. ולכן, כשבאמת הנתונים הם שיש עילות גירושין, שזה בעצם, נכון, אין מה לעשות, העסק לא מצליח, מפרקים אותו, ושם בית הדין מתערב. מדהים. עכשיו, אז החלוקה היא בעצם, בית הדין הרבני, יש את התהליך של הגירושין, יש את הכתובה, שזה לפי המשפט העברי. הדברים שהם לא לפי המשפט העברי, שבעצם... המזונות ילדים, שזה גם חלקו כן מורכב מהמשקפת העברי, אבל המזונות ילדים, הרכוש. ו ועוד דברים האלה, שזה בעצם יכול להתנהל בערכאה מקבילה, בית הדין הרבני או בית המשפט לענייני משפחה, זה לפי הבחירה. אז בעצם, אם עכשיו הסכמנו, אני ואשתי, להתגרש בהתאם למה שאמרו בבית הדין הרבני, אני פשוט מגיש את זה בבית דין אזרחי ואומר, זה פסק הדין, זה ההחלטה. כן, אבל אני, אנחנו, אנחנו, הרבה יותר כאנשים אומרים, טוב, אם יש הסכם, בואו נעשה הסכם, נגיש אותו לבית המשפט לענייני משפחה, ובזה זה נגמר? את... לא, ואז נלך לטקס הדתי, שהוא בעצם... נתינת הגט בבית הדין הרבני. הרבה פעמים הוא אומר ללקוחות, חבל על הערכאות הכפולות, אנחנו, אם אנחנו באמת באים בהסכם והכל, לבית הדין הרבני יש תוקף. כמו בית משפט, ולכן ממילא אנחנו לא צריכים לעשות את ה... לגשת לבית המשפט לעניין המשפחה, אלא אנחנו ניגשים לבית הדין הרבני, מאשרים את ההסכם, ובהרבה מקרים אנחנו אפילו באותו יום כבר אחרי הגט. מדהים. אז אפשר לסגור אז את זה. אז ואני... אני רוצה לשאול אותך שאלות שקשורות לבעלי עסקים, כי אני, איך אומרים, לא מתעסק לא באנשים פרטיים ולא בגירושים, אני מתעסק בעסקים, ואני מגיע למצב שמגיע אליי בעל עסק, ואומר, תשמע, אני חושש, אני הקמתי עסק, והעסק הזה מאוד מאוד מצליח, ויש לו חוסר ודאות, ואני רוצה לפוגג את חוסר הוודאות הזאת, מה קורה לרכוש, מה קורה למניות, מה קורה לציוד בעסק, למלאי, מה קורה לחתימות בבנקים, מה קורה בכלל לניהול. האם אשתי עכשיו, שאני נפרד ממנה, ונגיד אני מקבל את זה שמגיע לה 50% מהעסק, האם זה אומר שעכשיו היא תיכנס ביחד איתי לנהל ויהיה לה זכויות החלטה? האם אני חייב לקנות אותה, היא חייבת לקנות אותי? בוא תעשה לי קצת סדר. לפני שאני עושה את הסדר, אני אתחיל עוד קודם. כשאתה אמרת מקודם שראיתי סרטון כזה או אחר, הרבה פעמים יש את הסרטונים האלה של נותנים ככה, ואנשים אומרים, היום, מה אני צריך את העורך דין? אנחנו ניגש לגוגל, נעשה את כן, הכל, ננצל לפי גוגל. הסדר, ואנחנו נדע את כל הדברים ובעצם. כן. ובכל מקרה, כל פרט לפעמים הוא מאוד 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 שונה. כי לא דומה השכן לשכנה והחבר אחול. לחברה והכל, ואי אפשר ללמוד, וגם מה שאני אגיד עכשיו אי אפשר ללמוד למקרה הפרטי, אלא רק כדי להבין ככה קצת okay. בכלליות את הדבר הזה. Okay. בעצם, החוק אומר, כי אם כמו דיברנו מקודם על העניין של השותפות, העסק בשותפות, החוק בעצם זה מה שהוא אומר, יש איזון משאבים, אני לא נכנס עוד פעם, אני לא אכנס okay. לפרטים ולפי החוק והלשון המשפטית והכל עברה כשננגיש את זה. בעצם החוק אומר, אתם שני שותפים, בעל ואישה, שניכם ב, ב, בחיים, גם מה שהרווחתם במשך החיים, אתם שותפים בו. בגדול, בואו נעשה חלוקה, חצי-חצי. אבל, יש הרבה מקרים, ולכן אדם מגיע עם כסף לפני, לפני הנישואים. אז בעצם, למה את הכסף הזה אני אחלוק אותו עם ה... יש מה שנקרא המוניטין האישי הזה, בן אדם, עורך דין, מצליח. אני הצלחתי, האם זה היה בגלל אשתי או לא? אצלי זה בטוח בגלל אשתי, אבל במקומות, האם זה בגללו? האם זה בגלל כישורים מולדים? או האם... מתחשבים בזה? כן, וזה אני אומר, העניין של המשפט, אתה יודע, היום המהפכה המשפטית, הרפורמה המשפטית, כל אחד איך שיקרא לזה, המשפט הוא... הוא לא שחור ולבן, הוא אפשר... הרי הכל נתון, כמו שאני אומר פה. לשיקול דעת. הרי השופט יוצא לשבת ולראות, האם באמת העורך דין, מה שהוא הצליח, הוא הצליח. אשתו עזרה לו בגלל שהיא גידלה את הילדים ובזמן הזה הוא יכל ללמוד ולהתקדם והכל. האם זה באמת קישור עם מולדים? כל דבר הזה זה דבר, האם זה בגלל כסף שהוא הביא קודם? האם זה תארים שי... האם זה ניסיון שהוא הביא קודם? ואיפה האישה נכנסת? ולכן זה תלוי כמה שנים נשואים. עד... אישה תתחתן אחרי חודש? טוב, אני רוצה חצי. מה? את... כל מה שאני עשיתי כל החיים בגלל חודש תקבל? בוודאי שלא. לכן זה גם פשוט... גם אם לא עשו הסכם נישואים לפני? כן, ויש סעיף שמונה, אני לא, עוד פעם לא נכנס לעניין המשפטי, אבל שבעצם נותן שיקול דעת לשופט שיושב לראות עד כמה לבחון את זה, וזה באמת צריך מבחן, כמה כל צד נתן. ובאמת יש את הדברים האלה, הרי יש הרבה פעמים, הבעל שהוא באמת נישאו, הוא הלך ללימודים, והאישה בינתיים גידלה את הילדים, ונשארה בבית, וטיפלה בהכל, ונתנה לו לעשות את הכל ולהתקדם, ואחרי שהוא התקדם ובנה את הקריירה שלו, והכל פתאום... יום אחד הוא החליט לא להחליט מודד. אז מודל. פה יש לנו צעד להגיד, רגע, כן, מגיע לה, זו, היא שותפה באמת מלאה, ולכן אנחנו מדברים על השותפות בעסק. עד כמה האישה הייתה, או האישה או הבעל, לא משנה, בה, כן? כן. השותפ, כמה בן זוג השני היה שותף. ואם, נגיד, בת הזוג, סתם בוא ניקח, נגיד שיש לי מחסן לחומרי בניין, בסדר? ואשתי גידלה איתי עשרים שנה את הילדים ביחד, יש לנו ארבעה ילדים. ועכשיו אנחנו מתגרשים. אני מבין שמגיע לה חצי מהרכוש, אבל מה קורה לה? להחזקה במניות, להחלטות? אני לא רוצה שהיא תמשיך להיות איתי בעסק, היא כן ממשיכה, איך זה עולה? פה בעצם אנחנו עושים פירוק שיתוף, ופירוק שיתוף זה כמו כל מפעל, שיש שני שותפים. אם אנחנו כבר הגדרנו, אם אחרי שכבר הגדרנו כאת האישה שותפה במבחנים, שהיא אכן הייתה שותפה, אז היא שותפה, וכמו כל מפעל שיש שותפות, אז בעצם איך מחלקים את זה? אז עושים את החלוקה. אז בעצם עושים הערכת שווים, מביאים שמאי. כן, ובעצם הקטואר, שמאי, ובעצם עושים, מביאים את אנשי המקצוע המתחילים. עם אותה אישה בתוך העסק, אלא הוא צריך לקנות את החלק שלה. משפט העברי שפועל, יש גם איזה ביטוי כזה במשפט העברי, בארמית, שתמיד, לא תמיד יודעים, זה נקרא good or a good, ובעברית זה כך או a כך. מה הפירוש? זה אומר, אנחנו שותפים, החלטנו להיפרד, אני אומר לה, או אתה תיקח ותשלם לי, או אני אקח, בעצם... התמחרות, מכרז בינינו, מי זה שרוצה את המפעל? יכולה אישה להגיד, אני רוצה את המפעל. הבעל יגיד, אני רוצה. מה עושים? משלם יותר לצד השני. זה בעצם מה שהיום בעולם המודרני קוראים לזה במבי. ביי מי ביו, אתה אומר, זה היה גוד, האיגוד? גוד, היה גוד, בדיוק. יפה, זה מה היה לפני, במבי או... כנראה המשפט העברי. כנראה המשפט העברי. מדהים. אז מה, עושים את זה בצורה של התמחרות, או עושים את זה בצורה של פתיחת מעטפות? לא, לא, אם, אם זה לשוק הרחב, אז זה פה תמ"ת. לא, לא אני אומר, אם אני ועכשיו, אני ואשתי לצורך העניין, דרך אגב, מה מסליחה שאני כל הזמן אומר, אני ואשתי, אין לנו כוונה להתגרש, זה לא <laughs> מטרת השידור. <laughs> אני כל הזמן נותן דוגמה כדי שיהיה יותר קל במקום לדבר על מישהו צד שלישי. <laughs> היה נראה אתמול שאתם אוהבים, כן, הכל כן, בדיוק, אתמול התראינו, אז uh, תודה. אז uh, נגיד עכשיו שאני ואשתי, שנינו רוצים את העסק. האם הצורה שבה שאתה אומר, גוד והאי גוד, נעשית בצורה של התמחרות, יש הרי שתי צורות, אני מכיר את זה מהפן של העסקים, יש מצב אחד שכל אחד מביא מעטפה, מי ששם יותר במעטפה, איך אומרים, מוכן לקנות, או אם זה התמחרות, אני מוכן 500, היא אומרת, אני מציעה 600, זאת אומרת, אז אני מוכן ב-700. זה, זה יותר יהיה קרוב עוד פעם, זה לא שחור ולבן, אבל זה יהיה יותר קרוב למי שהציע בסוף את היותר, בגלל שהרי זה בסוף... עסק, מי שרוצה להשקיע יותר, בבקשה, אתה רוצה להציע מחיר, מביאים את השמאי, האקטואר, לא משנה מה, ויבדוק, יגיד את המחיר. מי רוצה להציע... הסכמה על האקטואר, לצורך העניין, הגיע והוא פסק סכום שבן אדם לא מקובל עליו? זה כמו, זה בדרך כלל מה שהולך, בדרך כלל, ברוב המקרים, או שיש הסכמה על האקטואר, או שבית המשפט ממנה את האקטואר מטעמו. ומה שהוא ואז... פסק מקובל, או שאפשר לערער? אפשר לערער תמיד בהרכאה יותר גבוהה, אבל... זה... פה בהתעמכות, אז, אז שמי שהצד השני יצא יותר. אז זה גם מעניין, כי גם, אני ככה אקבל כן. את זה גם, גם, בתוך הבית, זוג מתגרש, לא עסק, קראנו לזה עסק מקודם, ופתאום עכשיו אנחנו רוצים בחלוקה, זה אוהב את התמונות האלבומים, וזה רוצה, אין, שניים. וכל מיני, וזה אוהב את הספה, וזה את העציץ, והגרטל, וכל מיני, מה עושים? בעצם גם פה, יש איזו חלוקה, שבית המשפט גם מתייחס לזה, שבעצם עושים רשימה. נותנים לאחד לעשות שתי רשימות, והצד השני בוחר איזה רשימה שהוא רוצה. וואו. ואז בעצם כל אחד, זה שעושה את הרשימה, הרי הוא יפרד, רגע, אולי יבחרו לי את הרשימה הזו, אז הוא מנסה לאזן את זה כדי שיהיה ממש בטוח. ואז הצד השני, בעצם יש פה איזה משהו שככה עושים איזה חלוקה. כן, אני פתאום <אז> חושב על זה, איזה מורכב, אם יש איזה חיית מחמד אהובה של שניהם, אז מי לוקח אותה? נכון, את נכון, את נכון. משפט נכון. שלמה שכזה. שמע, לא, לא רבו פשוט. הם אהבו כבר כל כך הרבה, ובשביל זה הם שם, אז יריבו עוד קצת. <laughs> אתה אומר, <laughs> זה, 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 זה לא דבר פשוט. בסוף בסוף הכי טוב, האם אפשר להגיע להסכמים, זה טוב טוב לכולם. אז זה... אני שואל, זה... כי בטוח יש לך ניסיון בזה. עכשיו לצורך העניין, בן אדם מעוניין לרכוש אה, את העסק, נגיד... אני החלטתי לרכוש את העסק מהצד של אשתי, והעסק שווה שני מיליון שקלים ואני צריך לתת לה מיליון שקלים, אבל אין לי כרגע מיליון שקלים. גם זה, בית המשפט הרבה פעמים מגיע באפשרויות של תשלומים, באפשרויות של, של איכשהו להסתדר, כי בסוף, בסוף, עוד פעם, זה לא שחור ולבן, ובית המשפט, השופט, הוא יושב ומבין, הרי כדי להשיג את השם מיליון לא, צריך למכור את העסק, הרי בסוף, אז נהרוס את העסק בשביל זה, זה להפעיל שיקול דעת בריא, להגיד... ואז תשלומים. הוא פורס גם את הת פעמים בית המשפט פורסט, לפי... תן לנו כמה טיפים ככה, איך... בוא נגיד שאני תמיד מאחל לכולם ללכת לייעוץ נישואים ולשמור לזוגיות שלהם ולעבור דרך ואיך... <אף> זה אומרים. תמיד הכי טוב, <אף> כי אני זה אומר, זה זול, זה טוב לילדים, זה טוב... זה טוב לכולם. <אף> לפעמים זה גם טוב לפרק. הרבה <אף> פעמים <אף> שאומרים, רגע, אני אפגע בילדים ואני אפרק, זה לא נכון כשרואים את האבא והאימא, איך שהם מתנהגים אחד לשני, לפעמים טוב להיות, להמשיך, חברים להיות טובים. עובדים, לא, לא, לא חיים ביחד. אז ו... תן לנו כמה טיפים איך לעשות את זה נכון, מי okay. שהחליט בסוף להתגרש. אז הדבר הראשון זה לגשת לעורך דין, ואני אומר את זה לא בגלל העורך דין, בואו, בואו אליי, כי לא בגלל החלק הזה. בגלל שיש אמוציות, ואגו, והכל, זה, זה לא כמו נאמר נגיד, במשפט הפלילי, שיש מישהו טוב ומישהו רע. בבני זוג, ברוב המקרים, אנשים טובים, שפשוט לא הסתדרו ביחד. וזה הגיע למקומות לא טובים. ולכן צריך את האדם השלישי, אם אמרתי עורך דין בוא נגיד כדי שלא תגידו בגללה, בשבילי, כל לאדם שלישי קודם כל שהוא יכול להשליט את השכל ובלי הרגש, בלי כל מה שנמצא פה. ובעצם להגיע להסכם, להגיע למישהו שלישי שבעצם הוא יוכל... להיות ניטרלי במקרים מסוימים, ובעצם זה יוכל להרגיע. מתי עדיף לקחת כל אחד עורך דין מהצד שלו במקום עורך דין אחד? אני אגיד לך, אנחנו מעדיפים, כשאנחנו מייצגים, כשאני אומר אנחנו, זה אשתי ואני, כמו שאמרנו, אנחנו עובדים יחד, אנחנו מעדיפים להגיד ללקוח שמגיע אלינו, או ללקוחה, אנחנו לא רוצים להיות ניטרלים, אנחנו רוצים לדאוג לך, לך. כי אנחנו רוצים לדאוג עד המקסימום, ולכן להודיע לצד השני שהוא ייקח מייצג של עצמו, ואנחנו נתנהל מול המייצג, אבל בסוף בסוף אני רוצה לדאוג לך, לך, לך הלקוחות שלי, ושהעורך דין ההוא ידאג ללקוח שלו. אנחנו נגיע, אנחנו לא רבים, אני וה... אתה והעורך דין השני, אה, לא... אנחנו לא רבים, יכולים לנהל את זה ב... כל אחד, זה מוותר פה, זה מוצאים שם, זה לוחץ שם, דואגים לאינטרסים של הלקוח, ולכן יש הרבה מגשרים והרבה זה שבעצם הם מייצגים את שני הצדדים. אנחנו מייצגים תמיד רק צד אומר... אחד, ו... וזה מה שאתה לא, ממליץ, לא, שכל אחד יבוא עם הצד שלו? כן, בגלל שאנחנו בסוף בסוף רוצים לדאוג מקסימום ללקוח שלנו. עכשיו, אני אומר, אני לא אומר להגיד, להביא את זה עד כדי פיצוץ, כי הרי בסוף אם כל אחד דואג ללקוח שלו, אז זה יגיע פיצוץ, בוא נלך לבית המשפט. לא, אנחנו כן נהיה תגמישים, כן ניקח את הגמישות כדי להגיע להסכם, כי אנחנו יודעים שבסוף האינטרס של הלקוח או הלקוחה זה ההסכם. שאלה נוספת. החלטתי עכשיו להתגרש, חבר'ה, אני לא מתגרש, תירגעו. אני הכל אומר רק אני כתבואה. רגע, יש מבצע, יש מבצע היום. בדיוק, אז חס וחלילה. אבל נגיד, החלטתי להתגרש, מתי הזמן הנכון לקחת ייעוץ מעורך דין שמתעסק בתחום? לפני שהודעתי לאישה, אחרי שהודעתי לאישה, אחרי שהתחילו הריבים, לפני שהתחילו הריבים. בוודאי ובוודאי, כמה שיותר מוקדם, יותר טוב. ולפעמים גם לפני ההחלטה אפילו. כי צריך לדעת, כשאדם הולך, הוא צריך לדעת לפ, לפני מה הוא הולך. Uh, הרבה פעמים, אנחנו, זה יכול להיות, הרבה פעמים, וזה קורה בעיקר בלי לפגוע במגדר הנשי, אבל זה קורה הרבה פעמים, נשים, כמו שדיברנו מקודם, שהם שלחו את הבעל לבנות את הקריירה שלו, והאישה נשארה בבית עם הילדים, לא עשתה כלום, וכבר לא מסוגלת, לא יכולה עם הבעל הזה יותר. ובעצם פתאום היא רוצה להתגרש. ואז רגע, מה היא עכשיו? היא יוצאת. היא ממה היא תתפרנס, בסדר, נגיד חלוקה וכל. ממה? היא צריכה לדעת, היא צריכה עבודה, היא צריכה מקצוע, היא צריכה משהו שמכניס, להחזיק שני בתים, זה לא פשוט כל כך. ולכן זה, זה דבר שצריך את ההחלטה אפילו האם לפרק כרגע. כשאנחנו לא יודעים לאן, מה יהיה, מה אני אקבל, האם אני אקבל מזונות ילדים, האם אני אקבל, יש אנשים, יש אנשים שחושבים, ונשים עוד פעם, בחלק של מזונות אישה, האם הם תקבלנה מזונות אישה, וגם זה, מזונות אישה, אנשים אצלנו... מה זה מזונות אישה? או, זהו, נגדיר את זה. אז אנשים אומרים, יש מזונות אחרי גירושין, ובעצם יש חלוקה, יש מזונות אישה ומזונות... מזונות אישה זה מה שבעל מתחייב לתת לאשתו, ועוד פעם אני חוזר למשפט העברי ולכתובה, בכתובה יש התחייבות, זה אמנם כתוב בארמית, אבל יש, הבעל מתחייב לתת מזונות אשתו כל מה שהיא צריכה. קצת הגדרה כללית. נכון. אם יצחק תיק של לואי ויטון. אז הכלל הוא לפי, אני אשתמש עוד פעם במילה, עולה אמו ואינה יורדת, כשלומר, אם הבעל, הוא תמיד לקח את המותגים, אחי, אז כן, הוא יהיה חייב לאשתו את המותגים. מה שהרגלת אותה. מה שהרגלת, ולא רק מה שהרגלת, גם אם כל השנים הרגלת אותה ללא. אבל הבעל, אתה חייב. זה, לפי המשפט העברי, נשים אומרות, המשפט העברי נגדם וזה, הכתובה, ועם כל מה שכתוב, זה בעצם דואג לאישה, את תשבי בבית כמו מלכה. לא חייבת לעבוד, אני לא נכנס למעשה הדעה והכל הזה, אבל לא חייבת, והבעל חייב לדאוג לך להכל, הכל... נגיד, ואם מישהו לא רוצה ללכת לפי הכתובה, הוא אומר, המסמך... אבל הוא חתם על זה. אוקיי. זה צ'ק, מה הוא חתם אתה בעסקים יודע, אדם חותם על חוזה ובסוף אחרי שנים, לא בא לי. מחייבים? בתי המשפט מחייבים? נגיד עכשיו אני... חילוני, הכי קיצוני שיכול להיות, אני אומר, לא מעניין אותי הכתובה, הכריחו אותי לחתום כי התחתנתי בישראל. לא, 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 החתונה זה, הכתובה זה חתונה שהייתה באולם. בעולם, הסמכות, איתך חתמת עם החיוך מול הצלם. כן, לפעמים אנחנו מדגישים, כי יש לפעמים כתובות גבוהות מאוד, שעושים בעידות מסוימות, והכול שלא באמת מתכוונים לסכום. זה חמסה, חמסה, חמסה בכל מיני 555 אלף שקלים, הוא חותם. או אבא, אבא של הכלה אומר, אם אתה לא תחתום, אני מפוצץ את הכל וכל מיני... תרשום 18 מיליון. אז חשוב מאוד שיש, כן, כשיש כתובה גבוהה מאוד, חשוב להביא את ה... חתונה. באמת? כי אז אנחנו רואים האם היה איומים או משהו... די, עד כדי כך. כעורך דין אני אומר, כדאי להביא את זה, כי בעצם... אני גם ממליץ לחתן, אל תכתוב הרבה, זה יחייב אותך בסוף, יש סיכוי. אל תכתוב הרבה, זה דבר אחד. ואם אתה בכל אופן רוצה לקחת את הזה, תדאג מול המצלמה להגיד, אני חותם סתם בשביל התמונה. או משהו. די. זה ככה בשביל זה, כי זה יכול לעזור. לו. איזה טיפ, שזה הסרטון טיק טוק הוויראלי הבא. זה זה יכול לעזור לך כך מאוד מאוד בתביעת הכתובה כשתהיה, כי מחייבים כתובה כשהוא יהיה אשם בגירושין. אני לא אומר לו להיות אשם בגירושין, אבל אם הוא יהיה אשם... אז רגע, מה זה אשם בגירושין? מה זה אשם בגירושין? למשל, שהשכנה מצאה חן בעיניו יותר, מפרק את הבית, למשל. למשל, מתנהג באלימות. וזה אותו דבר גם הפוך? כן, כן, שם המבחן, מי אשם בגירושין? בגדול, אני עוד פעם לא... בוודאי אפשר להיכנס לדברים. אז טיפול. אתה אומר שבן אדם לא יכול להתעלם מהכתובה, הוא לא יכול להגיד... אסור לו, לא, זה, זה, זה צ'ק, זה חוזה, זה אני חותם, אני החתן עם השם שלי חותם כך וכך, מתחייב זכות. רגע, אם זכורי אין, אני עכשיו בכוונה אטען ויקשה. אתה יודע, אני מכיר בחוזים שבן אדם אומר, תראה, זה לא שפה המקורית שלי, ואני לא הבנתי על מה חתמתי. קרה מצב שבן אדם חתם מול לקוח, וכשהוא הגיע, אז אני מכיר קטין, מתחת לגיל 18 הוא יכול להגיד, אני קטין, והוא יכול להגיד, לא קראתי לפני שחתמתי, זה לא שזה מכסה, אבל הוא אומר, הפעילו עליי לחץ. אז אדם, הלחץ, דיברנו על לחץ, דיברנו עליו. דיברנו. וסעיף נוסף שאני מכיר, זה כאלה שאומרים, תשמע, אני עולה משוודיה, אני פה רק חמש שנים, העברית שלי לא משהו, לא הבנתי על מה קרא, כתבתי. אז תשמע, כתובה בארמית, אז לא הבנתי על מה כתבתי. איך חתמת? ברוב, ברוב, ברוב המקרים לא תתקבל התשובה הזאת, בגלל שאנחנו יודעים שאנחנו חושבים בוגרים ושאנחנו עושים עסק בעסקים ויבוא אדם ויגיד, קניתי דירה, אבל אני לא יודע בדיוק על מה חתמתי וזה, השופט יגיד לו, אז לך תתייעץ עם עורך דין לפני שאתה חותם, ולא יגיד לו טוב. זה לא היה עורך דין, היה רב אמר לי, זה מה שנהוג. אז תיקח עורך דין. לא עכשיו. עכשיו, כן. אין, לא חותמים, אדם לא מתחייב על מה שהוא, והוא בטח לא בסכומים, ושם סכומים, אם הוא היה אומר ארמית בסדר, אבל ה-550 שקל, הסכום זה בכל שפה. זה דם מה זה כתוב. אז אתה אומר שאין מה להתחמק מזה. זה, זה, ברוב המקרים, לא, אנחנו דיברת על קטין, שזה סיפור אחר, למרות כן. שגם במשפט העברי הקטין זה לא הגיל 18 בכך, אבל... אנחנו, לא, מכירים על על את גיל 13? אנחנו מכירים את הבר-מצווה, למרות שמבחינת מכירת נכסים, נדל"ן והכול, גם שם אנחנו כן מתייחסים ברוב לגיל 20 או משהו, אנחנו... אני, דרך, 20 דרך 20 אחרי אחרי. אגב, יש לי מחלוקת על הגיל 13 הזה. אתה יודע שכשהבן שלי הגיע לגיל 13, אז אתה אומר, ברוך שפטרנו מעונשו של זה. הוא עדיין בבית. אז העונשו של זה זה לא הפירוש הוא שמה הוא נתקע לי עכשיו בבית פה ומפריע, העונשו של זה זה בעצם... ילד קטן, כשהוא עושה דברים לא טובים, למי באים בטענות? להורים. מאיך אה, חינכתם אותו? גיל 13, אנחנו אומרים, הבן אדם כבר מבין. ואם הוא עושה משהו, אמנם החינוך הקודם, אבל כרגע הוא יודע, ההבנה שלו מספיקה... הבנתי, מי מספיק מי בוגר כדי לבוא אליו ולא להבין. להורים. כן, ולא ההורים הם האשמים בזה. ובעצם אתה... עשית לי לא לא סדר. כבר, אני עשיתי כבר את שלי, חינכתי ואני גם ממליץ את זה, הרבה אנשים אומרים, <אף> גיל ההתבגרות, איך מתעסקים עם גיל ההתבגרות. אז כמובן, זה לא קשור לא עורכי דין ולא משפחה, אבל איך מתעסקים עם גיל ההתגדל? בעצם אנחנו עד גיל 18, הוא קטין, אז אנחנו מתנגשים, האבא ההורים, אנחנו אמרנו ככה, אנחנו אתה עושה ככה, אני מחליט לצאת עכשיו עם החברים. לפי בעצם המשפט העברי אומר, גיל 13, הילד מחליט לבד. מעכשיו אתה אחראי לעצמך על כל החיים. או לדאוג לזה, אבל בעצם מרגע זה אתה מחליט, אני יכול לייעץ לך, אני אוהב אותך, אני דואג לך, אני רוצה שאתה תהיה הכי טוב, אני אגיד לך מה, אבל בסוף זו החלטה שלך. ואנחנו לא רבים יותר. אין לנו מה לריב יותר. אהבתי. כרגע אתה מחליט על החיים שלך, כל מה שאתה תחליט, אני איתך. אתה, אם אתה תחליט החלטות לא נכונות, אתה תישא בתוצאות. <laughs> אבל <laughs> אתה, <laughs> לא אני. אנחנו, אולי גם אני כ... נגזרת מ... כן. כהורה שבן אהב סובל. אהבתי, קיבלתי ואני הולך אה, ליישם. אה, אבל לא יהיה הרבה ויכוחים, כי זה הכל יבוא מאהבה, והכל יבוא, ואתה תחלטה בסוף, אתה... אין מריבות יותר, החיים עוברים בשקט כבר. נהדר. אז תן לנו עוד כמה טיפים ככה, איך לגמור נישואים בשלום. אני מכיר מישהו קרוב אליי, ואפילו יצא לי להתייעץ איתך, שהוא לפני תהליך גירושים. עכשיו, כל אחד, השאיפה שלו בהתחלה, או לפחות אני מקווה... זה לעשות את זה הכי טוב, הכי קל, שייפגעו פחות הילדים, והכוונה היא לא לפגוע ולא להרוס ולא להרוג אף אחד. בטח שזה לא משהו כתוצאה מנקמה על בגידה, אלא נגמר. פשוט כל אחד צמח לכיוון אחר והעץ הזה יתפצל. תן איזה טיפ מה לעשות נכון כדי לסיים את זה אני, בצורה אני, יפה. אני אתחיל קודם כל עם הדבר הראשוני שדיברנו עליו כבר קודם, על ההסכם המון, שבעצם לפני הנישואין, זה אמנם לא נעים לדבר עליו. כי זוג אוהבים, ומה פתאום להגיד, זה שלי, לא רוצה לתת, מה אתה כבר חושב על גירושים כבר בעתיד וכל מיני, לא נעים לדבר. אבל זה עושה סדר, זה עושה סדר, כל מה ששלי, שלי, מה ששלך, שלך, אתה יכול לכתוב מראש, אני נותן לך, או נותן לך, נותנת לך. זה אפשר לכתוב, אבל אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים, יכול למנוע הרבה בעיות בעתיד, ולכן גם אחר כך, כשכבר באים לפרק, כבר העניין הכספי, שהוא הרבה פעמים הוא מאוד מאוד מכריע בשיקולים, כי בסוף כל צד יודע שהוא צריך להמשיך להתמודד לבד, והוא צריך את הכסף, ולא, ולאו דווקא בשביל לסחוט ולגנור מה שאינו, הוא פשוט צריך את זה. ולכן הסכם המון יכול לעזור לפני. יש לנו גם לבוא, להפריד, כמו שאמרתי, את האדם השלישי, שזה בעצם יוריד את האמוציות, יוריד את הכל, ואז ממילא יירגעו הרוחות, ולכן יכולים להגיע להסכמות. ובסוף בסוף, אני יודע, יודע שזה טיפ קשה, כי... מה? כשאני אומר לוותר. אדם הרבה פעמים, לוותר לצד השני, נכון, לא הכל נגמר בכסף, אבל יש ילדים ברקע והכול. לוותר, אבל מצד שני אני אומר, אם הבן אדם היה מוותר, אז הוא לא היה נמצא פה. כי חיי גירושין, ברוב המקרים, אי אפשר להכליל את זה, אבל ברוב המקרים מאוד מאוד... בגלל ההתנגשויות והקונפליקטים והקושי לוותר לצד השני, בסוף זה מה שמוביל לשם. אבל אם היינו מוותרים בתחילה, בדרך, אז גם לא היינו צריכים לגעת. יש לך להגיע טיפ להסרת רעשי רקע? אני שמתי לב מחברים גרושים, שבדרך כלל מה שקורה זה רעיונות שהם לא שלהם. באים החברים או באות החברות ומדליקות אותה או אותו, ואומרים, מה אתה פראייר? למה אתה משלם ככה? אתה יודע מה אני עשיתי, אני הורדתי ככה וככה, או באה החברה ואומרת... מה, למה את לא דורשת גם את זה ואת זה? למה הוא עושה ככה? איך היית ממליץ לבן או בת זוג לה, להפחית את רעשי הרקע? זה בדיוק מה שדיברנו קודם, על להתייעץ לפני, בגלל שכשמתייעצים עם איש מקצוע לפני, מבינים שהסיפור שלך זה לא הסיפור של החברה שהדליקה אותך או משהו כזה מהצדה, כל אחד, אני קיבלתי ואני זה. כי אולי אתה מרוויח פחות ממה שה... היא בעלה הרוויח יותר וקיבלה יותר או לא יודע מה. זה הכל תלוי מצב, ולכן לא עוזר שאומרים, היא, הוא, יש ילד עם תנאים מסוימים שקשה לגדל אותו יותר, עם צרכים מיוחדים או משהו, ויש ילדים אחרים. ולפעמים אז יש נגזרת מזה, שזה מקבל יותר וזה פחות, וזה נמצא איתו יותר עם הילה, מהזמן, וזה מקבל את הקצבאות שלו, ואני רואה עוד פעם, כל מקרה לגופו, ולכן אי אפשר להגיד, אני קיבלתי, כי אני קיבלתי, מאוד מאוד, מאוד יהיה שונה, ולכן... אם אדם מתייעץ עם איש מקצוע, הוא ידע מה המצב שלו, איפה הוא פחות או יותר נמצא. הוא ידע אם יקבל או לא, לא יקבל את הזה, זה, אם הוא יעשה השוואות לא יצא מזה כלום. אז לצורך העניין אני רוצה לשאול אותך דוגמה היפותטית. נגיד שכשאני התגרשתי, פסקו לי 5,000 שקלים מזונות, ומאז שיצאתי לגירושים הצלחתי להגדיל את יכולת ההכנסה שלי כרגע פי עשר. האם אני, אה, גרושתי יכולה לבוא כרגע ולהגיד, תשלם לי יותר כי אתה מרוויח יותר? תראה, קודם דיברנו על המזונות אישה של התחייבנו, <אז> משום מה הגענו למקום אחר, הגענו למקום אחר ולא זה, אבל יש את המזונות אישה ויש את המזונות ילדים. כן. אחרי, אז המזונות אישה בעצם הם נגמרים בגירושין. זה בעל חייו רק בתקופה, אין מזונות אישה לאחר הגירושין. אוקיי. Okay. מזונות ילדים, זה אומנם בחיים גם משלמים, אבל מה שבדרך כלל נקבע, אני כבר לא נכנס, אבל בדרך כלל זה אחרי הגירושים, גם ממשיכים מזונות הילדים. עכשיו מזונות הילדים בעיקר זה תלוי צרכים של הילדים. זה לא בכלל לא קשור למה אני מרוויח, או האישה מרוויחה, זאת הכל. אומרת שהחשש, אני נתקל באנשים שאומרים, תשמע, אני בהליך גירושים, או בדיוק התגרשתי, ואני אשמח שתדייק את שני הדברים, ולכן אני כרגע לא רוצה להגדיל את ההכנסות של העסק שלי. האם זה נכון או לא נכון? לא שחור ולבן, אבל אני אגיד את זה ככה. המזונות זה תלוי צרכים של ילדים, ולא דומה צרכים של ילד, אני עוד לא כל כך רוצה להיכנס לזה, לבין צפון תל אביב, לבין פריפריה או משהו, לפעמים הצרכים שלא גדולים יותר ושלא קטנים יותר, ולפי איך שגדלים, גדלים, הסביבה גדלה, וככה נקבע פחות או יותר. הרבה פעמים הבעלים רוצים להקטין את ההכנסות, כי האישה בעצם תשתמש בגודל ההכנסות, להגיד, הנה, אנחנו חיים בסכום אי. ברמת איז, חיים. כן, ולכן זה צורכי הילדים. עד שאפילו ראיתי בתביעות ילדים, שאימא ביקשה לילד, כמעט תינוק, קורס שחייה, שזה לא, ברוב הבתים אין קורס שחייה לזה, זה הרמה. אז לכן הם מעדיפים להגיד, אני לא מרוויח הרבה, תתחשבו בי, אני צריך גם לדעות לבית עכשיו בשבילי והכל, ולכן לא להגדיל את הנכסים, את הרווחים שלי וזה, וב, ובעצם זה אתה... ומה אם ה... אחרי, לצורך העניין פסקו לבן אדם לשלם סכום מסוים, האם כרגע זה משנה אם הוא יגדיל את ההכנסות אם, או ישתין את ההכנסות? אם כשפסקו לו, הפסיקה הייתה, ש, וזה צורכי הילדים באמת, אני לא רואה סיבה שיעלו את ה... בגלל שהוא הרוויח יותר. גם אם יצמידה לו חוקר פרטי ואומרת, כן, כן, כן. uh, עכשיו הוא כן, מרוויח כן, פי כן. עשר. כן, כי הילדים מקבלים את מה שהם צריכים לפי מה שהם צריכים, אני לא רואה סיבה שיגדילו. אם בתחילה הייתה התחשבות במצב הכלכלי שלו, שם יכול להיות שיש שוני. יכול להיות שגם אם יש שינוי במצב של הילדים, פתאום ילד לא עלינו עובר תאונה, ופתאום יש צרכים יותר וצריך לדאוג, אז uh, מי שבדרך כלל רוב מי שדואג זה ההורים, ולכן... טוב. על... אפרים לוי. אבל מה סיימנו בדבר עם תרונה שיהיה טוב, תשמרו על הבית שלכם. נכון, הכי טוב, חשוב, חברים. טוב. לא להתגרש הרבה יותר, הרבה יותר זול, מהיר, טוב, וכי חשוב לכולם. אני תמיד אשמח שתבואו אליי, אבל לא למקרים כאלה, למקרים שתסמכו אותי. יפה. אז חברים, אנחנו מאוד מודים לאפרים וצבי לוי שאיך אומרים? עורכי דין ומתעסקים בגירושים. מומחים בבית המשפט ענייני משפחה וגם בבית הדין הרבני, שבעצם שתי ערכאות שבשניהם... עזרת לנו ש... מאוד, ואנחנו מאוד מאוד מודים ילד. לכם. אם זה נתן לכם ערך, אתם מוזמנים לשתף את השידור. אנחנו איתכם כל יום חמישי בסקסס על הבוקר, כבר מעל שבע שנים, אז אנחנו מזמינים אתכם להמשיך ולעקוב. אם אתם עדיין לא מנויים לשיעור היומי, יש לכם פה מעליי... בלון, ואתם יכולים פשוט להיכנס אליו ולרשום את הטלפון 052-2659-651 ולהירשם ולקבל מדי יום שיעור יומי. היום השיעור הוא על חמור, פנתר ואריה. אם אתם רוצים לדעת למה, תירשמו לשיעור היומי. שיהיה יום נפלא. תודה רבה. אתם מאזינים לפודקאסט להקשיב למצליחנים בהנחיית אלעד אדר. ברוך השם, הרגשתי בבית.